כשהגיטרה מהללת, איתי אייל בן המוריה, כל יום ראשון בשעה 3 בצהריים, ברדיו החיים הטובים. צהריים טובים, צהריים טובים. כאן אייל בן המוריה, בתוכנית כשהגיטרה מהללת, ברדיו החיים הטובים. ואיתי באולפן, הרכב רד מדאו. שלום. אהלן, מה קורה? אהלן, שלום. אז בואו תציגו את עצמכם, שמחה. אני אלי מלך, אני הסולן גיטריסט מוביל. סדר היקה. כן. ו? אני אלון תבורי. אלון תבורי. זהו. הגענו מצפון הארץ. איפה? איפה אתם גרים? אני בעמק הירדן, אשדות יעקב איחוד. ושם. ואלון מכפר תבור. כן. גם שם יפה. כן, גם שם יפה. טוב, את אלון אני כבר מכיר כמה שנים. עשינו קצת לג'מג'ם ו... זהו, ולהרכב, מתי הוא קם הרכב? לפני בערך 9 שנים. 9 שנים, כן. הופענו הרבה במסגרת פסטיבל סולם יעקב, ככה זה התחיל. ולאט לאט התחיל יותר ויותר להיות הרכב של חומר מקורי, והיום אנחנו לגמרי חומר מקורי. אוקיי. מישהו פעם אמר לי שיש דבר כזה שנקרא רעיון מעלית. כאילו, אם יש לך עכשיו מעלית עם איזשהו מפיק, עלית אותו במעלית, יש לך עכשיו 30 שניות להגיד על הרכב משהו. מה, למתג אותו, מה אתה יכול להגיד עליו? הייתי אומר שאנחנו, הסאונד שלנו נוצר במרחבים הגדולים של ארצות הברית, משם אני מגיע. אוקיי. סאונד מאוד אותנטי, כלים אמיתיים, שירים מאוד מלודיים, מתאימים לנסיעות, ולא יודע מה עוד. זה יפה, אני אוהב נסיעות. איך אתה, אלון, איך אתה מגדיר? מאוד אמיתי, מאוד אותנטי, אמיתי. אני כאילו מחזק את העניין הזה של האותנטיות, כי בעצם אלי מלך הוא באמת אמריקאי במקור, ויש פה את זה ששרים בשפה אנגלית, אז אני חושב שזה באמת משהו שהוא אותנטי מבחינתנו כהרכב. כן, הסאונד שלנו מאוד שכאילו שהשפה כאילו זה שפת אם. שפת אם. השפה היא שפת אם, ובעצם זה חלק מעניין. ומבחינת מוזיקלית, יש הרבה השפעות מבחינת המוזיקה. כל אחד מחברי הרכב מביא השפעות שלו ודברים כאלו. אז זה מיקס כזה של... וכמה אתם בהרכב? 4. 4 ש... מי עוד לא כאן איתנו? יש לנו את גולן פרחי, ותיק מאוד, הוא בסיסט אדיר. יש לנו את עודד שמואלי, הוא אחד הגיטריסטים הוותיקים פה בארץ. על איזה גיטר הוא נגן? הוא מנגן גיטר חשמלית ו... איזה? פנדר סטרטוקסטר. גם אני בסטרטוקסטר. וגם אתה על פנדר? הקש של פנדר. והבאס, איזה באס? כרגע יש לו גם פנדר פרטלס וגם איבנז לאחרונה. ופרטלס הוא משתמש בהופעות? הוא באלבום ש... באלבום ראשון, אני כן. באלבום ראשון, הכל בפרטלס, פנדר פרטלס. וואלה, מעניין מאוד. מעניין מאוד, כאילו. יאללה, אז בואו, מה אנחנו שומעים? מה השיר הראשון שאנחנו שומעים? סיינס. סיינס, השיר השלישי מאלבום הבחורה, שיצא לפני בערך שנה. שמתי כתבת אותו? אני חושב בשמונה שנים שהובילו להקלטה, אני... שזה אומר... אני בדרך כלל מתחיל את השירים ואחרי זה בונים אותם יחד. הם ברמות שונות של... סיינס אולי לפני 4-5 שנים. לפני 4-5 שנים כתבת אותו? משהו כזה. ועל מה ככה, על מה הוא מדבר פחות או יותר? הוא מדבר על לקרוא את הסימנים בחיים, על זה שאני לא קראתי את הסימנים, ולכן הלכתי לכל מיני כיוונים לא נכונים, ושצריך לקרוא את הסימנים. בעצם אני מתחיל את השיר בזה, באמירה שאני פעם לא ראיתי את הסימנים, ובסוף השיר אני עכשיו רואה את הסימנים ואני חי לפיהם. יפה. משהו כזה. יפה מאוד. אז בבקשה, בואו נשמע את השיר. I played a waiting game where I waste my time. I let my dreams die young cause I misread the signs. Signs it might be over.
signs I'm not so young. I'm not so young. He was a mountain boy. Mary walked the line. He stayed forever young. He did not read the signs. No, it was his end. איזה יופי, איזה יופי. טוב, תכף אנחנו נדבר על השפעות ככה. קודם כל אני חייב להגיד שיש לך קול ממש יפה. תודה. את מי הוא מזכיר, הקול שלך? חוץ ממך, כמובן. לך, את מי הוא מזכיר? לי, אני לא יודע. באמת שאני חושב שבצבע קול הכי קרוב שאני שמעתי אולי זה אנתוני קיידיס. כן, הכי קרוב אולי לצבע קול, אני לא יודע מה. לפעמים. הסגנון לא הכי. הוא בעצמו היה ממש זמר המון זמן, הוא היה כאילו ראפר כזה. ולך, למי זה מזכיר? גם קצת אנתוני קיידיס. עוד נגיד, עוד
למה אני שואל? כי סתם, נגיד עכשיו אתה, שואלים אותך במעלית, אוקיי? כן, כן. אז כאילו זה קצת שילוב כזה בין מייקל סטייפ לניל יאנג אולי, משהו כזה. יש משהו, נכון. משהו כזה. יש את הטיפת הגבוה הזה לפעמים, את הגבוהים האלה. אני דווקא שומע את הנמוכים. יש, כן, יש את הנמוכים האלו, את הלואו מיד הזה, כמו שקוראים. את הלואו מיד, כן. בדיוק. שזה קצת מזכיר לי קצת את אדי ודר. זו מחמאה. כן, אתה יודע, כאילו... מקובל עליי, כן. האמת גם ב... האמת היא שאתה, מבחינת קול, אתה כאילו, אתה... יש לך קול בלדות כזה, מאוד מאוד חזק, דומיננטי כזה, אני חושב. זה ה... אתה יודע, נגיד, עכשיו אם הייתי שומע, נגיד, בדרך משהו כזה, זה... וגם אפילו, אתה יודע, בגלל הסטייל הזה של הנסיעה, אז דווקא הייתי חושב שזה כן איזה אדי ודר מאחד מהאלבומים האחרונים שלו. כן, שכאילו... Into the Wild או משהו. כן, Into the Wild, אתה יודע, שהוא כזה נוסע כזה, וזה... איפה הקלטתם את השיר הזה? הקלטנו עם מפיק בשם ברק פריאנטה, והקלטנו את הרית'ם סקשן בצפון, בכפר חרוב, נכון? איפה זה? לא, זה... בבוחמה. האמת שהקלטות של האלבום הראשון הם כאילו נעשו בצורה, אני קורא לזה, מאוד פיראטית, כי לא נכנסנו לשום אולפן ממש ככה... עד הסוף מההתחלה, אלא כל פעם... הקלטנו את זה בכמה אולפנים. ההקלטה הראשונה, כאילו ההקלטות של הריתם סקשן, מה שנקרא, זה נעשה במקלט, בקיבוץ מבוא חמה, שאנחנו פשוט במקום גדול, והסבנו אותו לאולפן. אבל עם ציוד ממש... עם ציוד ממש טוב, ופשוט... ואתמתם, עשיתם כאילו... לא, היה מוכן כבר, זה היה פשוט חלל כזה... שהיה בו שני חדרים, ואנחנו בנינו סטאפ של הקלטה של אולפן לכמה ימים, ונכנסנו לשם. יש לך צילומים? זה, עשיתם צילומים? יש קצת צילומים. מעט מאוד. יש מעט מאוד צילומים. היינו כזה, לא יודע, זה היה כזה... זה דבר כזה, צריך לתעד את זה עם וידאו, אתה יודע, אתה... כן, אבל אז עוד לא היינו שם, לא יודע, היינו ככה בתוך ה... יש צילומי סטילס, לא וידאו מזה. זה היה מאוד מאוד כזה... כשאני מתקל על זה אחורה, זה היה מאוד ככה... פיראטי כזה. אני מאוד אוהב את הדברים הפיראטיים. קלטנו את זה לייב לגמרי, זאת אומרת, כן, בלי כל קליק, אלבום, בלי כלום, כשתכנסנו כמו שאנחנו מנגנים בחזרה. איזה מערכת אתה משתמש? בהקלטות או באופן? פה נגיד. אני הבאתי סט של פרמייר מאיזה חבר להקלטות האלו, שהוא כאילו עשה עבודה טובה, הוא נשמע טוב. סנייר, איזה סנייר שם? יש כמה סנרים. בשיר הזה? בשיר הזה יש סנר של לודוויג, האמתי. וואלה, איזה? Black Beauty, שזה דגם מאוד מאוד מפורסם של לודוויג, שמכוון נמוך יחסית. יש לו צליל כזה יבש ונמוך ושמן. כן. שאני חושב שהוא מתאים לסגנון של השיר הזה. כן, אני גם אוהב שהסנר בסטיילים כאלה, אתה יודע. שהסנר הוא... אבל יש באלבום כמה סנרים, באלבום הזה ספציפית. גם בדברים החדשים שהקלטנו, יש כמה סנרים, כאילו, משתנה בין שיר לשיר. כי סנר זה בעצם... וסיפרתם לי שאתמול הופעתם. כן, היינו בפטריה אתמול. היה כיף לא נורמלי, הופעה סוף הדרך. איזה כיף. מקום מגניב. אחלה סאונד, כיפי, אווירה טובה. איך זה, במה גדולה שם? יחסית, אני חושב, גדולה. יחסית לפאבים, כי כל הקצה מוקדש לבמה, יש לכולם מספיק מקום, היה לי מספיק מקום לחוץ. ואיך אנשים יושבים שם? יש בר כאילו גדול, איך זה עובד כמו... בר רחוק, ורחבה מקדימה עם שולחנות כיסאות. מצוין. כן, יש רחבה. הרחבה מול הבמה? כן. מול הבמה. אחלה, יופי. לא, ממש בנוי כאילו כמועדון הופעות. לא, זה מקום מלונץ, גם הסאונד מעולה, אקוסטיקה, אווירה. ואנחנו מבחינתנו, אותה לנו גם הופעה מצוינת. איזה כיף. כן. איזה כיף. ואיך אתם מסתדרים מבחינת הרכב על הבמה, מבחינת המיקומים? בדרך כלל... זה סטנדרטי נראה לי, זאת אומרת... טופים מאחורה? טופים מאחורה, שם בפטריה הם טיפה מזיזים את הטופים הצידה, ואז כאילו הסולן לא מסתיר אותם, שזה נחמד. כן. שזה אני. ושלישייה מקדימה, בס ושתי גיטרות. גם הסולן יותר כיף שהטופים נראה לי יותר כאילו בצד. אני אוהב שרואים את הלון. שאתה רואה אותו גם, שיכול כאילו לעשות ככה ולראות אותו. כשאתה מתופף מאחורה... יש שם במה מאוד, בפטריה באופן ספציפי יש במה נוחה, היא גם עמוקה מספיק וגם רחבה מספיק, ויש מקום גם להרכבים גדולים יותר, ופשוט המקום הוא באמת, הוא מועדון הופעות מאוד מאוד נוח, מאוד כיפי כזה, פסיליטיז טובים. זו הופעה ראשונה שם? לא.
הופענו שם לפני כמה שנים, ואני באופן אישי הופעתי שם בכמה הרכבים. זה פעם שנייה. איזה עוד הרכבים? היה אומה גומה, פעמיים, הרכב קאברים, ועוד איזשהו הרכב, אני כבר לא זוכר את השם. אולי אני לא רוצה לזכור את השם, אבל... גדול. גדול. אבל מה שמעניין אותנו זה Red Meadow, כאילו. כן, כן, לא, אתה יודע. זה האומנות שלנו. גם התהליך להגיע ל-Red Meadow, כאילו... עבורנו לבוא למקום כזה שהקהל לא כל כך מכיר אותנו, ולעשות 90% שירים מקוריים שלנו, ושהקהל נותן תשואות ונשאר ואף איתנו למקומות האלה של השירים שלנו, אז בשבילנו זה ממש הישג. אתה יודע, חומר מקורי, שעה וחצי, זה לא פשוט לשמוע. זה לא פשוט, וזה לא דבר שקורה בדרך כלל. בדרך כלל, או שזה רכבי קאברים, או מישהו שהוא כבר מפורסם מלפני 20 שנה וכבר מכירים את השירים שלו. וברגע שאתה על הבמה ואתה מרגיש שזה... היצירה שאתה יצרת, הקהל מתחבר אליו, זה תחושה... מתחבר אליו בפעם ראשונה שהוא שומע אותו. שומע, כן. אני לא יכול... כן. זה מפתיע. זה תמיד מפתיע. וזה גם סוג של אושר שאין לו תחליף. בהופעות של, נגיד, של הרכב קאברי, אתה לא מגיע לרמת אושר כזאת. אולי יש סיפוק לפעמים כספי יותר, אבל... כן, כי אתה בעצם, אתה רוכב על ההצלחה של... אנשים לא באים לשמוע אותך, באים לשמוע את הגרסה שלך לרקע אחר. כן. אז... וכאן זה יצירה שלך, יצירה משותפת ש... אולי אתה כתבת את זה, נכון? כתבת ו... זה תמיד מתחיל אצלי, ואחר כך אנחנו מפתחים ביחד, לכן אנחנו... את כל הקרדיטים על השירים כולם מקבלים, כי אני לא יכול להפריד בין... אתה יודע, לפעמים אפילו השיר האחרון, סיינס למשל, לדעתי אלון, המתופף, הוא עשה את כל השיר הזה, כי לפני שהוא עשה את המקצב הזה, השיר הזה היה מת. אז כאילו, אני רואה את זה כעבודה משותפת של כולם. כן, זה עבודה, כן. זה עבודה משותפת. לא, אתה יודע, עדיין אתה יוצר, אתה יוזם, אתה הבאת את הרעיון. עכשיו, כן. ואני תמיד רואה את זה שאני מביא את זה, בדרך כלל לפי מי שמנגן, אז אני מרגיש שהם נותנים פשוט פרשנות. איך הם מפרשים את השיר? כן, אתה שואל? גז, לא, זה לא שאלה. כן, זה נכון. זה כאילו, אתה יודע, אתה יודע, זה כאילו... איך אתה מרגיש את השיר ש... ואני אוהב לשמוע את הפרשנות שלהם, אתה יודע, תמיד... כי כל אחד, כל נגע ניקח את זה לפרשנות אחרת, פשוט. כן, בטח. אז אתה אומר שאלון כאן נתן את הגרוב בעצם. יש לנו... אני שמעתי את השיר הזה פעם ראשונה, וכאילו, פשוט היה לי ברור ש... אוקיי, זה התפקיד, זה הטיפוף שמתאים לשיר הזה. שמה, תעשה רגע, סתם את ה... זה מין, יש שם בחלק מהבית הראשון, יש מין תפקיד כזה של טמטמים. כן, נכון. כן. כן. בראש עברה לי איזו השפעה כזאת של השיר הזה, היה נשמע לי כמו איזה מין... אין מה לעשות, זה תמיד אתה מכניס את ההשפעות המוזיקליות שלך גם לדברים האלו. זה היה נשמע לי כמו איזה שיר כזה של יוטו, או משהו בין יוטו לקולפליי, או משהו בסגנון הזה. כן, יש פה בגיטרה, ריף של גיטרה קצת... ויש איזה גיטרה שנותנת איזה מקצב כזה מאוד ברור. והגיטרה בהתחלה הייתה ככה? כן, הגיטרה הייתה ככה, אבל לפני שאלון נכנס להרכב, שנתתי את זה למתופפים אחרים, שתמיד היה נופל, תמיד השיר היה נשמע כזה מת, כי היו מנסים לעשות 4/4 רגיל. אז זה פשוט לא היה, שיר שלא היה מעניין. ברגע שאלון לקח אותו, וזה תכונה של אלון, וגם בכלל של עודד וגולן. אז זו ברמה האישית, אנחנו מסתדרים כמו אחים כבר, אתה יודע. שזה הכי חשוב. שזה מעל הכל. כן. מעבר לזה, יש פה איזושהי יכולת מוזיקלית שהם לא חוששים, לא פוחדים משום דבר. כאילו, אתה זורק על אלון משהו, ישר מתחיל לחשוב... איך אני עכשיו מביא לזה את הביצוע הכי טוב שיש. זה מדהים, זה עניין של גישה. כן, פשוט גישה... פשוט state of mind. State of mind של... כן. של... של זה אנחנו עושים מוזיקה, לא? בסופו של דבר, אני חושב על זה. וחוויית היצירה, והשפעות, אמרנו, התחלנו לדבר קצת על השפעות. אז איזה השפעות אתה יכול להגיד שהשפיעו עליך הכי הרבה? אני בתור, אז אני גדלתי בארצות הברית, אז... בן כמה אתה? בן 40, כן, צעיר, אני יודע. ואנחנו... ילדונים עדיין. אתה יודע, אני עובד עם מאיר ישראל ועם מיכה מיכאל, והם קוראים לי ילד. כן. אתה יודע, ואתה יודע,
זה כיף פתאום להרגיש, רגע, בוא נעת הילד. כן. אנחנו ילדים. יש לנו יותר מדי... ילדים מ-40, אבל ילדים. מתרכזים יותר מדי בגיל. כן, זה עניין בראש נראה לי יותר. כן. מוזיקאים זכו בזה, אני חושב, ביכולת הזאת להרגיש... אני חושב שהיו תקופות בחיים מבחינתי, היה תקופה של בין גיל 14 ל-15 של לד זפלין, שדווקא אלון בחר את השיר לד זפלין שנשמע עוד מעט, אבל תקופות כאלה, אבל הרבה מוזיקה אמריקאית, קצת קאנטרי, הרבה בלוז, דייוויד גילמור. איפה גדלת? בצפון מערב ארצות הברית, מונטנה, אוריגון, קליפורניה, וגם הייתה לנו איזו גיחה של כמה שנים לארקנסו. אוקיי. בדרום. נדעתם די הרבה. כן, ההורים שלי היו היפיז, אין מה לעשות. כן? כן. זה ילדים שמגדלים ילדים. ואיזה מוזיקה בבית הם שמעו? הרבה קאט סטיבנס, איגולס, לא פינק פלויד, איך קוראים להם? פליטווד מק. איזה פליטווד מק? יש כמה גלגולים שלהם. לא, בגלגול של אמצע שנות ה-70, אתה יודע, שהם הוציאו את Rumors, האלבום שלפני התקופה הזאת. אז זו המוזיקה ששמעתי. מדליק. כן, מוזיקה אדירה. אני באיזשהו שלב, שהייתי בין 11-12 בקליפורניה, שכל החברים שלי שמעו את מדונה ואני יודע, בוי ג'ורג', אז אני התחלתי לחפור אחורה, שמעתי כל מיני שמות של להקות, כמו לד זפלין, כמו Crosby, Stills & Nash, אני יודע, Black Sabbath. גם האיגלס, גם האיגלס, כאילו... אז חפרתי עוד יותר אחורה, הגעתי לקרים, ו... איזה גילאים? פחות יותר ראית? 12. התחלתי להקשיב לבלק סאבת. אתה יודע, זה פעם ראשונה ששמעתי... היה לך כבר גיטרה? Iron Man. לא, קניתי עם הכסף של הבר מצווה. ואיך שעלינו ארצה, התחלתי את השיעורים. אז דווקא פה... באיזה גיל עלית? 13. 13. כן. יפה, יפה. כן. אז מה אנחנו, השיר הבא אמרנו של לד זפלין? בחירה שלי, כן. I Can Quit You Baby, זה תכלס קאבר של לד זפלין לווילי דיקסון, אני חושב, או לא זוכר. יש סיכוי. לד זפלין היו גנבים גדולים, האמת היא. הייתי קורא לזה גנבים. הייתי קורא לזה... מושפעים. פרשנים. פרשנים גדולים. לא, זה כזה היה בקריצה, מה שאמרתי. זה כל התקופה הזאת, לקחו שירים שנים יותר, איטיים יותר, והריצו אותם קדימה. כן, כן. זה כאילו הרבה רעיונות גם של שירים שלהם, זה בא מקאברים כאלה. כן. אני כאילו, אני גיליתי את לד זפלין באיזה גיל 12, לאח שלי הגדול היה את האלבום הרביעי של לד זפלין, ואני פעם שנה שמעתי את האלבום הזה, החיים שלי השתנו לגמרי. איזה גיל? פשוט הפך לי את משהו כמו 12. אני גדלתי בקיבוץ, היה הרבה תקליטים של האחים שלי, פינק פלויד, ביטלס, דורס, כל מיני דברים כאלו, וששמעתי את האלבום הרביעי של לד זפלין, זה פשוט הפך אותי לגמרי, זה... אני מבין למה. אז מאז יש לי רומן חזק איתם, אבל דווקא הבאתי את השיר הזה, זה גרסה, מה שהבאתי זה גרסה מאוחרת לשיר הזה, שהשיר הזה הופיע באלבום הראשון של לד זפלין. זה גרסה מהופעה, מה שאנחנו נשמע עכשיו. ולפני כמה שבועות שמעתי את זה, שמעתי את זה עוד פעם, ואמרתי לעצמי, זה פשוט מטורף שהגיעו לרמות כאלו של סאונד וביצוע בשנות ה-70. של הקלטה גם. תשמעו את זה. יאללה, נשמע את זה בבקשה. I can't quit you, baby. I
בייבי, איזה יופי, איזה... בונם שם, לא? בונם, כאילו, בשיא ה... כאילו, המתופף, נגיד בשנות ה-70 והסאונד טופים הוא מודרני עד היום. בשטורף, הסאונד טופים. ברמה של זה לא יאומן. גם בלכלוך של הסאונד, כי זה סאונד מלוכלך, מצד אחד, כאילו, רוקי בטירוף שמן, תמיד, לא משנה מה הוא עושה, והגרוב שלו. המתופף רוק הכי משפיע, אני חושב, בהיסטוריה של ה... של ה... כן. מוזיקה המודרנית נקרא לזה, פשוט ככה, כל דבר שיש, כל להקת רוק, כל מתופף רוק, כולם אומרים את זה, שהם מושפעים ממנו. אתה יודע, נגיד גיטריסט רוק למשל, גם תופף, שכאילו, שלא מכיר את ג'ון ברנהם, או גיטריסט שלא מכיר את ג'ימי פייג', מבחינתי הוא לא יכול להיות רוקיסט. כן, זה סוג... כאילו, כי זה איזשהו אבן דרך כזאת שהשפיע כל כך. יש הרבה, נגיד, מטליסטים למשל, שלא מכירים את לד זפלין. היום, אתה יודע... זה לא יודע איך אפשר. אז גם בגלל זה, גם הנגינה שהרבה פעמים הנגינה היא לא נגינה. אתה יודע, אין את הצעקה הזאת ואת הנשמה ואת הגרוב, הגרוב, היה להם גרוב כל הזמן. זה לא משנה מה קורה, יש גרוב. הוא משתולל על הטופים, אבל זה בגרוב, זה לא סתם איזה שהוא... הוא גם לגמרי, אני קצת קראתי עליו, הוא בתכלס, הוא נחשב מתופף רוק, אבל ההשפעות המוזיקליות שלו, הם היו, הוא היה שומע המון המון סוגים של מוזיקה, הוא מאוד מושפע ממוזיקה שחורה, מג'יימס בראון ודברים כאלו, והרבה מפולק. הוא פשוט שמע המון, בעיניי הוא מתופף כזה, שגם שומעים דרך הנגינה שלו, שאומנם הוא ניגן בלד זפלין וזה רוק ובלוז וכל הדברים האלו, אבל הוא מתופף שלפי דעתי כל סגנון מוזיקלי אחר שהוא היה מנגן, גם אם הוא מנגן ג'אז היה נשמע מגניב, כי יש לו שם את לא יודע, האלמנט הנוסף הזה בנגינה, שזה איזה קסם כזה בנגינה שלו שקיים שם. כן, אתה יודע, קסם, נגיד, כמו אתמול, אתם הרגשתם שהיה לכם קסם, הרגשתם שהיה לכם זה, זה דבר שגם אי אפשר להגדיר אותו, אני חושב. זה או שאם אתה חווית אותו, אתה יודע להגיד שהרגשת את זה. אנחנו הולכים לשמוע את השיר הבא, איך הוא נקרא? מה שמו? Dead Man. זה שיר שנכתב באחד מנקודות השפל. לפעמים אתה מנקודות השפל, אתה מוציא... את הדברים הכי טובים, ופה זה דווקא גם שיר שלדעתי אלון מככב, יש לו פה כמה דברים מאוד יפים, אולי מזכירים קצת גם את אתה פה, אני גם בגיטרות פה, שאתה, יש פה גם בשירה לפדעתי וגם בגיטרות, כן. יש פה אני חושב שזה אולי השיר הכי כבד באלבום שלנו, אבל הוא גם שיר בעינינו גם הכי שהכי מגדיר אותנו, את היכולות שלנו. אוקיי, ומתי כתבת אותו? זה היה סביב 2009. באותה תקופה של הקודם, לא? פחות או יותר. בערך באותה תקופה, וזה באמת Dead Man, זה שיר שאני יכול להגיד שכתבנו ממש ביחד, כי אני באתי רק עם הריף הראשוני, כמה מילים הראשונים, ואחר כך כל הלהקה השפיע, בוא נעשה את זה, בוא נעשה את זה. שהשיר בעצם על מה מדבר? על מדבר על זה ש זה קצת ציני, אבל על שלפעמים אדם שהוא חי לא יותר טוב, לא, אולי לפעמים עדיף להיות איש מת. מאיזה בחינה? מבחינת זה שאין לך דאגות ואין לך רגשות אשם ואין לך אין לך שום דבר לא מטריד אותך, ואתה יודע, אבל זה עובדה, זה נכתב גם בתקופה שאני הייתי בתהליכי גירושין ובתחושה מאוד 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 לא טובה, והרגשתי כמו Dead Man, ופתפתי עם איזה אקורד, I'm a Dead Man, ושם זה התחיל. לא יודע להסביר את זה. איזה מזל שיש את המוזיקה שאפשר לפרק, להביע. קודם כל, לפרק את התחושות שיש. לפעמים אני כותב שיר, ורק נגיד, אם מישהו שואל אותי ברעיון כמו עכשיו, מה המשמעות, אז פתאום אני סוף סוף מבין על מה כתבתי, אני כאילו שכחתי. טוב, זוגיות, ברגע שקורה משהו בזוגיות, זה מפרק מכל המובנים, לא? יש לי גם מלא שירי אהבה, כאילו מאז התחתנתי בשנית. אבל היום נשמע Dead Man. יאללה, אנחנו בואו נשמע אותו בבקשה. Thank you.
I'm a dead man hanging from the old oak tree. And there ain't nobody higher as far as I can see. I'm a dead man laying on the side of the road. I got me no more worries, I carry no heavy load. And the light I'm a dead man washed up on the shore. No time left to wonder with that one war. I'm a dead man, but you can't take my soul. Yeah, baby. וואו, מרגש. Dead man. זה שיר שבעיניי באלבום הוא שונה יחסית מאלבום. יש לו איזה מין איזה צעקה כזאת באמת, ואיזושהי... משהו כזה, רוח טיפה יותר אגרסיבית אולי, כמו לזה, יותר כזה 90s כזה מהאלבום. בסאונד ובא... כן, דרך הקלעים הרוקיסטים יותר, הם יותר צועקים, אין מה לעשות. זה הקטע של רוק, הוא צעקה.
קטע יפה, ופה יש פה גיטרות מדהימות. אז אתה אומר, אתה מנגן על פנדר? אני על סטרטוקסטר, כן. כן, ואיזה אפקטים אתה משתמש? עברתי לבלק סטאר לאחרונה, כי יש שם גם אוברדרייב, גם דיסטורשן. אני משתמש ב-Cry Baby War, וזהו, אני לא משתמש בהרבה אפקטים בכלל, לפעמים קצת... קצת דילי של בוס. כן, זה כאילו הקלאסי, שיש את הוואמה, יש את האוברדרייב דיסטורשן, ו... יש לי מגבר מרשל מנורות. גניב. וזהו, זה הסאונד. כן, עם הפנדר זה הולך טוב, המרשל. כן, יש מצב שאני שדרג מתישהו לטלקסטר. אני חולם על טלקסטר. פעם ניגנתי על כזאת, ואהבתי מאוד, אז... אני גם חולם על הרבה גיטרות. כן. אני חולם על הרבה טופים. כן, באמת, אני חולם, אתה יודע, אני רוצה שלי שתי פנדרים, אני עם גיבסון עכשיו, רק גיבסון יש לי. ואיזה? לספול. אה, לספול. 91. ואני חולה עליה, כבדה בטירוף, אין דברים כאלה, יש לה כובד מטורף. נשברה לי בטיסה לארצות הברית שהופעתי שם. וזהו, ועליתי בג'יימים האחרונים, היה שם פנדרים על הבמות, וניגנתי לפנדר, וזה כיף, אתה יודע. זה היה שם משהו... ואני רוצה, אתה יודע, שככה, אני כבר רוצה להגיע להופעה, שיש לי איזה רק של גיטרות, שמביאים לי כל שיר את הגיטרה, אם הם מכוונים לי אותה, זה... אחי, כל שיר עם הגיטרה שלו, כאילו. כן. אתה ראית להקות כמו Rush, או... לא יודע מי עוד, אתה יודע, הם פשוט כל שיר זה גיטרה אחרת, כאילו שמים עליו את הגיטרה איכשהו מתחיל כי זה לשיר. מתאים לשיר, כן. לצבע של השיר, לאופי, אתה יודע, וכל גיטרה מביאה משהו אחר. כן. כל גיטרה לוקחת למקומות אחרים, וזה מדהים. קודם דיברנו על מקומות להופעות, דיברנו קצת על הקושי להרכב הצפון, להיכנס למרכז. קושי אמיתי. כן. כן, זה היה קושי... הרכב לא מוכר, בוא נגיד שאנחנו, כל מקום שאנחנו מגיעים, אנחנו מקבלים תגובות מאוד טובות מהקהל. העניין הוא שאיך אתה מביא אנשים להופעה של אומן שהוא פחות מוכר. כאילו, ברגע שהם שם, אני יודע שאנחנו נעיף אותם, אבל איך עכשיו המקומות, יש המון מקומות במרכז שדורשים גרנטי. כן. ו... יש לה... כן, אני מבין אותם, קהל, אבל יש לי גם בעיה קצת אתית, כאילו, אני לא חושב שזה לעניין לשלם למקום בשביל להופיע. כן. לא יודע, יש לי קצת בעיה עם זה. בוא נגיד עכשיו דבר כזה, בארצות הברית היה יותר קל להריץ אותו, לא? הסגנון המוזיקלי? לא בכלל, נגיד רכב כזה שנשמע ככה, נגיד עכשיו, בוא נגיד עכשיו, הייתם חיים עכשיו בארצות הברית. אז יש הרבה יותר מקומות להופיע. יש מלא מקומות. אני לא יודע, יכול להיות שכן. יש מלא מקומות להופיע, אתה יודע, אני הייתי בממפיס, אתה יודע, רק בלכת ברחוב, בלי ההופעות שכבר סגרתי, שהיו סגורות מראש, יש פאבים, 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 שמופיעים שם כל הזמן. נכון. וזה הסגנון גם. וזה הסגנון. כן. שדווקא פה זה יתרון, אני חושב שיש סגנון שונה בארץ. זהו. שם אותך במקום, אתה יודע, שכאילו... מצד שני, אין לנו כמעט מתחרים פה בארץ, אין כמעט מישהו שנשמע כמונו, כאילו, אין... אבל בארצות הברית יש הרבה להקות שנשמעות באותו סגנון, לדעתי. יכול להיות, יכול להיות. יותר קשה לבלוט אולי. יש המון. מתי יש לכם את ההופעה הבאה? ההופעה הבאה קבענו באלווה, לדעתי, נכון? שלישי לפברואר, באלווה בר, זה נקרא פארק אדיסון, בעמק הירדן. קרוב לקיבוץ אשדות יעקב. אחרי זה אנחנו ברמת הגולן, ויש לנו הופעה ב-29 לאפריל, נכון? ואיפה אפשר להשיג את האלבום שלכם? איפה אפשר להשיג את האלבום שלכם? אפשר להשיג ב-CD Baby ובבנדקאמפ. בבנדקאמפ? להוריד, כן, ואפשר... שפשוט מה צריך לרשום, מי שמאזינים, למשל, אם רוצים לדעת. אפשר לפנות אלינו. אז דף אומן בפייסבוק, יש, נכון? יש רדמדור בפייסבוק. שם יש את המידע בטח, או שדרך שם אפשר לפנות אליכם. אפשר לפנות אלינו דרך הפייסבוק, או דרך המייל שזה redmeadowband, shtudatgmail.com, זה המייל שלנו. כל אחד, כל מי שמזמין מבנדקאמפ את העותק הדיגיטלי, אנחנו נשמח לשלוח לו את העותק המקורי גם. מצוין, כן, מצוין. כן, יפה מאוד. יפה מאוד.
טוב, אנחנו הולכים לשמוע את הקטע הבא, בוא תספר לנו קצת על הקטע הבא. זה מההשפעות שלי, אני חושב שנדלקתי על השיר הזה שהייתי בן 7. אני מאוד מאוד אוהב את העוצמה. איך? מוקדם, גיל 7. קצת מוקדם, כן. אני התחלתי פחות או יותר, יצאתי מהבטן וישר שאלתי איפה אני יכול לשמוע עכשיו מוזיקה. אז בוסטון יצאו עם השיר הזה בשנת 76 לדעתי שהייתי בן שנה. אבל השיר הזה ריגש אותי בטירוף, גם היום שאני שומע אותו הוא מרגש אותי, ואלבום הזה מצוין, וגם הסיפור של בוסטון, שהם קצת חיפשו חברות תקליטים והם לא הצליחו, רדפו אחרי, עד שהם הצליחו לשכנע מישהו להוציא את האלבום. האלבום הזה הוקלט במרתף של הגיטריסט גדול אצלו בבית, והוציא אותו כמו שהוא. זה אחד האלבומים הכי מוצלחים בשנות ה-70 בארצות הברית. מדהים. אז יאללה, בוא נשמע אותו. More than a feeling. בבקשה.
מה, לא שמעתי את השיר הזה שנים. שנים לא שמעתי את השיר הזה. אז זהו, אז דיברנו קצת על גבי הופעות תל אביב, אז בזמן השיר אמרתי שאפשר, לפחות ככה אני עשיתי, שדעתי שיש לי הופעה בתל אביב, ולא הייתי מבוקל, אז הייתי הולך לג'אמים. אם נגן בג'אם ההוא, נגן בג'אם ההוא, מתארך בג'אם ההוא, מתארך בזה וזה וזה, ואז אתה יודע, אתה אוסף אנשים, אין מה לעשות, ככה עושים אחד אחד. זה הדרך. אנחנו לקראת סיום התוכנית, אני רק אגיד כמה מילים. הופעה קרובה שלי זה בקיסריה ביום רביעי, יום חמישי סליחה בסילבסטר, ויום שישי בקיבוץ גשר. שבוע אחרי זה יש הופעות, נדבר עליהם שבוע הבא. 88 FM, מתי אתם מציעים אמרתם? 27 לאפריל. ב- 2016. באיזה תוכנית? בג'אם 88. איזה יופי, איזה יופי. מתרגשים? מאוד. כן, האמת שכן, מאוד. יפה מאוד, יפה מאוד. כמה מילים אחרונות ככה לגבי הרכב שאתם רוצים? הרכב רד מדו, בצפון הארץ. כנסו לפייסבוק, תעשו לנו לייק, אנחנו נשמח. ותקשיבו למוזיקה שלנו. יפה מאוד, והשיר הבא אנחנו הולכים לשמוע את Black River, זה שיר שכתבתי עם אבא שלי ראובן שמלץ, שהוא נותן את הבית הראשון בדיבור, אחד השירים היותר רוק דורמי שעשינו. יאללה, מצוין. כשהגיטרה מייללת, להתראות לכם, רד מדור כאן, ביי ביי. San Antonio across the Eagle Pass down to the Rio Grande. Old Black River, you stand in front of me on a moonlit night. If I don't get across, they'll hang me up high. I may be guilty, but I'm not ready to die. Days now I've been running for my life, passing right on my tail. Just this morning ran my horse into the ground, back there along the trail. It was nightfall when I fell.